היוש, אני שירלי תמיר, בלוגרית הורות, ואני רוצה לספר לכם היום משהו מצחיק שקרה לי. אחיין שלי בן 9, והוא מאוד מתלהב מזה שאני בלוגרית, ולפני כמה זמן עמדנו הוא, אבא שלו, גיסי, ואני. והוא אומר לי, שירלי, תגידי, כמה סאבים יש לך? אז אמרתי לו, אין לי סאבים, כאילו, כבר אין לי, הם נפטרו. אז הוא אומר לי, מה? אני לא יודעת כל כך עד כמה דיברו איתו על הנושא הזה של מוות, אז אני לא כך יודעת מה לעשות בסיטואציה הזאת, ואבא שלו מתערב ואומר לו, כן, מתוק, אתה יודע, הם מתו, הם הלכו לעולמם. הילד מבולבל, אני אומרת לו, כמה סאבים יש לך? אז הוא אומר לי, אין לי סאבים, אני לא יוטיובר. אז הבנתי שהגיע הזמן להתעדכן ולפתוח את ערוץ היוטיוב שלי. אז ברוכים הבאים. גם כאן אני אדבר על רכבת הערים המטורפת הזו שנקראת הורות. מדי שבוע יהיה כאן סרטון חדש, אתם מוזמנים לעשות סאב, ותיבדלו לחיים ארוכים. עד הפעם הבאה.